וזה פעמון החופש. מספרים שהפעמון מחושף, שבצלצול שלו תמון כל הכוח של הממלכה. עוד מעט תקבלו רדיו. אני אכוון אתכם דרך הרדיו, ואשדר לכם בגל סודי כך שאירונימוס לא ישמע אותנו. בכל מקום שתגיעו אליו, יהיה לכם לבצע משימה חשאית. בוא לשאוב, לשיר ולזמזם בשטח ציבורי. זה אסור ואיסור חמור. אוי ואבוי. החיילים של אירונימוס חטפו את יולה והיא בסכנה. מה נעשה? אנחנו זקוקים לעזרתכם. חייבים להציל את המלכה. בכל הממלכה מצלמות אבטחה. תיזהרו מהן, הן נסתרות. מה את חושבת שאת עושה? עם מי את מדברת? אני רק דיברתי עם החברים שלי. דרך הרדיו? את מואשמת בריגול. אני יודע שהם קרובים. אולי אפילו ממש קרובים.